פרו פרו פרו, מי אלה המשתמשי המקצוענים שאפל מנסה באגרסיביות לדחוף להם את האייפדים שלהם? יוצרי סרטים? סופרים? אתם? האם אני מספיק פרו כדי להשתמש בכל מה שהאייפד פרו יכול להציע? האם אתם כאלה? אוקיי, אוקיי, אז ככה, המקבוק אייר M2 מתחיל במחיר של 5132 שח, ובוא נגיד ככה, הוא לא פרו בשום צורה, למרות שהוא חזק מאוד. לעומת זאת, האייפד פרו 12.9 אינצ'י מעבד ה-M2, ומקרה את המג'יק קייבורד, הוא מתחיל ב-6,000 שח. וזה גרם לי לחשוב, כמה פרו אתה צריך להיות כדי להחליף מקבוק באייפד ושזה משתלם? והאם בכלל האייפד זה הבחירה הנכונה? ההבדל הגדול ביותר בין השניים זה מערכת ההפעלה, ואפל ביצע שיפורים רבים במהלך השנים למערכת ההפעלה האייפד OS. היא ממש ליטשה ושכללה אותה. האייפד OS 16 לפי דעתי הביא את העדכונים מאוד מאוד חשובים, משהו שאני לא יכול להגיד לגבי האייפד OS 17. כן, צריך קצת זמן להתרגל, אבל הייתי אומר שהניווט דרך האייפד OS עם הסטייג' מנג'ר מרגיש נחמד כמעט כמו במק. אבל האם אתם באמת יכולים לעבוד עם זה? אני עושה יוטיוב. שוקינג. זו העבודה שלי והתשוקה שלי כרגע, וכדי שזה תמידי, תנו לייק לסרטון הזה ותירשמו לערוץ. ובעצם יש תהליך שאני עובר כדי ליצור סרטון. כל סרטון מתחיל ברעיון, כמו למשל הסרטון הזה. By the way, אני רוצה לומר ממש תודה לאמירים הפצה ששלחו לי את האייפד ואת המקלדת כדי שאני אוכל לממש את הרעיון שלי. באמת, מדובר באחלה חבר'ה. בחזרה לסרטון. צריך לחקור אותו ולנסח את הרעיון. מבחינתי, אי אפשר להתעלם משלב ההפקה הזה, ולמען האמת, כל הדברים שאני עושה כאן הם ממש דומים לדברים שתלמיד או סטודנט ממוצע יעשה כדי ללמוד למבחן. בדרך כלל, אני משתמש ביוטיוב בשביל זה, ומדי פעם אני גם בודק בגוגל. יוטיוב, כפי שאתם בטח יודעים, עובד נהדר באייפד. זה מעביר אותי לזה שאיכות התמונה פה מדהימה, רמת הבהירות פה פשוט מרשימה, והמסך שיש באייפד פרו הוא טוב בדיוק כמו במקבוק פרו שקניתי עכשיו בלמעלה מ-10,000 שח. הוא בהיר במיוחד, ותאמינו לו, זה כל כך הרבה יותר טוב מכל מה שאתם יכולים להשיג במקבוקר היום. וכמובן שמדובר במסך מגע. והחלק הכי טוב, אני יכול פשוט לנתק אותו מהמג'יק קייבורד ולהמשיך את המחקר שלי לספה במטבח בחוץ על כס המלכות הלבן. האייפד הוא פשוט הרבה יותר מאפשר. אני אשתמש בגוגל דוקס כדי לרשום את כל מה שהשגתי מהמחקר או מהבדיקה שעשיתי, אבל כמובן שאתם יכולים להשתמש גם באופיס 365, פייג'ס וכדומה. By the way, זו הפעם הראשונה שהשתמשתי אי פעם במג'יק קייבורד של אפל, ווואלה, חוויית ההקלדה נהדרת בדיוק כמו במקבוק, שזה די מרשים. מה שכן, נקודה חלשה זה הטראקפד, כי הוא קטן, אף על פי כן שהוא עובד מעולה כמו במקבוק. ועוד משהו מבאס זה העניין של האיזון. אי אפשר לעבוד עם האייפד על הברכיים כשהוא מחובר למג'יק קייבורד, כי זה לא מאוזן, ואז זה פשוט נופל קדימה. ועוד משהו, הלוואי והייתה שורה של כפתורי פונקציות. כי ידעו לי להגיע כל פעם למרכז הבקרה כדי לשנות את הווליום או את בהירות המסך, זה קצת מעיק. ולמקלדת של האייפד דור עשירי, שגם האייפד יותר זול וגם המקלדת יותר זולה, יש את זה. אז מה הקטע? מה שכן, אם אתם צריכים מכשיר רק כדי להקליד בו ולעשות כל מיני מסמכים מורכבים וטבלאות למיניהם, אז אולי הייתי הולך על משהו יותר מקבוקי. עכשיו, השלב הבא זה הצילום, ואני אעבור על זה זריז, כי זה יביא אותי לדבר שסוף כל סוף הופך את האייפד פרו לבאמת פרו. אז לרוב אני משתמש במצלמה מקצועית בשביל ליצור את התוכן לטיק טוק וליוטיוב, ואני צריך להעביר את הקבצים של המצלמה כמובן לקונן הקשיח של המחשב, או במקרה הזה של האייפד, כדי להתחיל לערוך אותם. האם אפשר לעשות את זה באייפד פרו? התשובה היא כן, וזה אפילו מהיר מאוד. מאז 2018 מכשירי האייפד מצוידים בחיבור USB-C, ואז כל מה שצריך לעשות זה פשוט לחבר את המצלמה לאייפד ולהעביר את הקבצים. אז יש לנו תסריט ומצולם, ועכשיו שלב העריכה. ופה זה היה עקב אכילס של האייפד במשך הרבה מאוד שנים, כי אף פעם לא הייתה תוכנה מקצועית כמו למשל פרימייר, פיינל קאט או דווינצ'י לאייפד. אך עם זאת, באוקטובר 2022, אפל הודיעה שתוכנת העריכה דווינצ'י ריזולב מגיעה לאייפד, וכך קרה. אפשר להוריד את זה, זה זמין באפסטור, וראיתי כבר מספר ביקורות של אנשים שאומרים שזה עובד מעולה וזה נהדר. עברו כמה חודשים, ובהשקה שקטה, משום מקום, הם הודיעו על פיינל קאט פור אייפד, ולמעשה הוא טוב יותר מגרסת המק בהרבה מובנים. קודם כל, מדובר במודל מנוי שדרך אגב, אם עדיין לא נרשמתם, אז תירשמו לערוץ, ובעצם זה יכול להיות יותר משתלם עבורכם. בהשוואה לקנייה חד פעמית של פיינל קאט במק, בעלות של 1,000 שח. באייפד אתם משלמים רק $5 לחודש, או תשלום שנתי של $50, שזה לא רע בכלל. עכשיו, אני חושב שזה פחות יעניין אתכם שאני אבוא על כל פיצ'ר קטן שיש בתוכנה, אז חשבתי אולי אני ארוך אתכם עכשיו בלייב, סרטון שורץ או טיק טוק, שיעלה אחרי זה לערוץ כדי שתוכלו לראות את התוצאה, ועל הדרך אני אעבור אתכם על כל מה שחדש, ואין במקבוק, או שהוא פחות טוב במקבוק. אז דבר ראשון שעשיתי זה להעביר בעצם את הקבצים לאייפד, זה לקח כמה שניות, ועכשיו מה שאני אעשה זה להיכנס לתוכנת פיינל קאט, צור פרויקט חדש, קרא לזה פוטושופ AI חלק שישי. עכשיו אני אעשה אימפורט לקבצים שהעברתי, זה כל הקבצים האלו, אופן, בום. הדבר ראשון שאני צריך לעשות זה להתאים בין מה שצילמתי לבין מה שקורה במסך בפועל. אז יש לנו פה את הקליפ הזה של עצמי, אני אגור את זה לפה טיימליין, כפי שאתם יכולים לראות, יש פה את כל הקטע של הסאונד, ויש לנו גם את הקליפ הזה. אז אני הולך להתאים את זה עכשיו, זה ייקח לי קצת זמן.
אוקיי, אז סיימתי לחתוך את כל הקטעים המתים, ושילבתי את זה כמובן עם מה שצילמתי בפוטושופ עצמו. אני חייב לציין שזה היה סופר חלק, שזה מאוד מרשים, כי אני מציין עם מצלמה מקצועית, שהמקבוק פרו 16 אינץ' הקודם שהיה לי, מעבד ה-i9, היה מתקשה להחזיק את זה, ופה מדובר באייפד עם מעבד ה-M2, ואוכל את זה בלי מלח. הג'וג וויל זה דבר נהדר, כי בעזרתו אתם יכולים למצוא את הפריים המדויק הזה שאתם מחפשים. עכשיו, אם אני סובב את זה מהר, זה יזוז מהר, אם אני סובב את זה לאט, זה יזוז יותר לאט, וזה מאוד מאוד שימושי. למרות שגם לעבוד עם עכבר ועם הטרקפד זה מעולה. אני מת על זה שאם משהו לא מסתדר עם הטרקפד, אני פשוט לוקח את האצבע שלי ונוגע במסך, ואז תוך שנייה אני מגיע לנקודה שאני רוצה להגיע אליה. אז אני אעבור על זה שנייה לראות שהכל בסדר, ונעבור לדבר הבא. אוקיי, אז הסרטון יצא מגניב להלאה. אני דבר ראשון שאני אעשה זה לעשות אשטק לכל הצ'אנלים למעלה, שזה סופר נוח, פשוט לוחצים פה על ווליום למטה, ואז נפתח לכם בצד שמאל סליידר, מורידים אותו, וזהו. אז זה על אשטק. אחד הדברים שממש טובים באקוסיסטם של אפל זה האיירדרופ, אז אני הולך להעביר עכשיו עוד קבצים מהמקבוק לאייפד כדי להמשיך לערוך את הסרטון הזה. יפה מאוד, תוך שנייה אוסיף לי את כל מה שהייתי צריך שהוא יוסיף, ואני אעשה גם אימפורט לשני סרטונים שצילמתי, בום. וזה תוך שנייה גם אוסיף אותם, בלי בעיה. אין, ה-M2 הזה זה מעבד מדהים. בוא נשים, בוא נבדוק, הכנסתי פוטל של זה, של בעצם סרטון ההשקה. אם זה את הקטע הספציפי שאני צריך, כן, כן, זה הרבה יותר טוב, יפה מאוד. כן, יש לנו פה סרטון שבעצם מציג זה, ומצד שני זה ירוס את העולם. אוקיי, כן, זה לא רע בכלל. מה שכן אני רוצה להגדיל את זה שזה יתפוס לי את כל הפריים, ויש כלי חדש שנקרא Auto Crop בתוך ה-Final Cut for iPad, אז בואו נבדוק ב-Crop Tools, Auto Crop, Start Scan, וזה בעצם יזהה לבד כיצד לחתוך את הפריים, אז בואו נראה איך זה יצא. כן, זה ממש טוב, זה ממש טוב, הוא אפילו עושה key frame. וואו, זה ממש ממש מגניב, תקשיבו. כדי לעשות דבר כזה במחשב, אני בעצם להגדיל את אותו סרטון שהיה בפורמט 16:9 או פורמט רוחבי, ואז ליצור key frame כדי שהדמות תישאר במרכז. פה לא עשיתי כלום, לחצתי לו לסרוק את הקובץ, והוא לבד יצר את ה-key frame והקו אחרי הדמות. אהבתי רצח, שימושי ברמות. אני רוצה עכשיו לשים את עצמי מעל, יש פיצ'ר חדש שפשוט מוחק את הרקע. אז אני הולך לנסות את זה, אני לא יודע אם זה יעבוד לי. Scan removal mask. Oh my god. אני לא מאמין, אשכרה, קלטו, פה יש לי רקע כפי שאתם יכולים לראות, ופה אין לי את הרקע, אשכרה הוא צריך למחוק את הרקע, אני בשוק, יו, איזה מטורף, Oh my god, קלטו, אין לי green screen, אני פשוט גורר את הסקן רימובל מאסק, בום, מוחק את הרקע, אני פשוט בשוק שזה עובד כל כך טוב, וואו, זה פשוט מדהים, זה ליטרלי טאבלט, זה מטורף, וואי, אני באמת, אתם לא מבינים כאן, אני מתלהב מזה. פיצ'ר חדש שיש פה, בעזרת האפל פנסל אפשר ליצור אנימציה, אז בעצם במקום שאתם תראו אותי מסמן את החולצה דרך הפוטושופ, אני הולך ליצור אנימציה, לוקח את האפל פנסל, בוחר למטה איזה מברשת שאני רוצה, אני אבחר דווקא את המרקר בצבע האדום, ואני הולך עכשיו לצייר על החולצה שלי, לצבוע את כל החולצה שלי בצבע אדום. מאוד קל, אתם יודעים, אפל פנסל מושלם לכל הדברים שקשורים לציור, עיצוב וכדומה. לא צריך שזה יהיה מושלם. דן. יו, זה כזה מגניב. עכשיו אני צריך שזה יהיה קצת יותר מהיר, אז זה לא בעיה. יש לי פה פשוט סלייד שנקרא draw on, ואז אני יכול לקבוע כמה זמן יימשך הציור. ועכשיו בעצם המחשתי לכם בצורה הרבה יותר ברורה שסימנתי את החולצה בפוטושופ. אין לי מילים, זה פשוט אדיר שבשנייה וחצי יצרתי אנימציה, משהו שלוקח הרבה מאוד זמן. וואלה, זה חייב לציין שזה ממש כיף לערוך באייפד. בעצם אז סיימתי לעשות את כל הרפקאט של הסרטון, וזה התוצאה כרגע. ובעצם אחד הפיצ'רים החשובים ביותר שאפל הוסיפה לפיינל קאט באייפד, זה האופציה להעביר את מה שאנחנו עורכים פה ישר לפיינל קאט במחשב. אז זה מה שאני הולך לעשות עכשיו כדי לסיים את העריכה הזאת. אקספורט, תוך שנייה איירדרופ, המקבוק שלי נמצא, בום, זה עובר. אני באמת כל כך שמח שיש עכשיו דה וינצ'י ופיינל קאט באייפד, כי זה פותח את העולם של יצירת התוכן להרבה יותר אנשים. עכשיו זה לא נגמר בתוכנת עריכה. אחרי שהסרטון מוכן, או אפילו לפני שהסרטון מוכן, אני עושה טאמנל, ובאייפד יש לנו פוטושופ, אילוסטרייטור, לייטרום, פרוקריאט, ובעצם כל מה שגרפיקאי או צלם צריך, ואתם יודעים שהאייפד עובד עם התוכנות האלה ממש ממש טוב. וסוף כל סוף אפשר להגיד שהאייפד פרו מתאים לצרכים של המקצוענים. ואני יכול להעיד על עצמי שאני כן חושב שאני יכול לנצל את רוב מה שהאייפד פרו מציע לי היום, בצורה כמעט מיטבית. אבל יותר מעניין, מה נכון יותר לבחור? למען האמת, עדיין אין לי תשובה חד משמעית. אך עם זאת, אני יכול לומר שהיום, בשונה מהעבר, האייפד, כל הדגמים של הסדרה הזאת, הם פשוט הצעה מצוינת. במחיר של מחשב נייד, אתם מקבלים מספר מכשירים בו זמנית. מצד אחד אתם מקבלים סוג של מחשב נייד, ומצד שני, את הטאבלט הטוב ביותר בעולם. לפי דעתי כמובן. מה שכן, לא לכולם זה מתאים, אבל כדאי לדעת שאייפד היום זה אחלה אופציה. תרשמו לי בתגובות מה אתם הייתם בוחרים לקנות, ואם אהבתם את הסרטון הזה, תנו לייק וכמובן תירשמו לערוץ כדי לראות עוד תוכן בסגנון. תודה רבה, see you later.